בית חדש, כתבה ריקי זקן. עברתי דירה, כעת כאן אני גר, בצד ימין, ליד הכיכר. הדשא כאן צומח, אותו הדבר. כאן השביל, ממול שדה, ומחלון חדרי, אראה, כאשר יגיע, היורה. עברתי, לבית אחר, כאן הקיר, חברה וחבר, ואוכל לספר, אם זה טוב או רע, לעבור דירה. ואם אתגעגע, אתקשר לספר שבקרוב אגיע לבקר. הבואש אעצל, כתבה ריקי זקן. ברחוב אשכול, פינת הרצל, דר הבואש אעצל, בביתו אין שמש, תמיד אצלו רק צל. חשוך אצלו ושקט רב, הבואש ישן עכשיו. הוא יכול לישון ולישון ולישון בלי הפסקה, כלום לא מהירו, הוא ישן שינה מתוקה. מתעורר בצהרי היום, אך עודנו בחלום. תראו, השעה היא שתיים, וזקוק הוא למנוחת הצהריים. הוא יכול לישון ולישון ולישון בלי הפסקה, כלום לא מהירו, אף לא דפיקה. ואחר הצהריים פוקח שתי עיניים, מביט מהחלון, הנה השמש, היא שוקעת, הוא חייב לחזור לישון. מר שוטר, כתבה ריקי זקן. הנה מר שוטר, הגיע כה מהר להביא כאן את הסדר. והאם אתה חבר? האם אתה צריך שוטר? או שאתה יודע מתי זמן לשתוק ומתי לדבר. למר שוטר חבר, שוטר אחר, אשר עליו שומר. בגודלו כאפון ובאוזן הוא תמון, לרגע כזה או לרגע אחר, ללחוש מתי הזמן לשתוק, מתי לדבר. אז מה אתה אומר? האם אתה צריך שוטר, או שתדע לבד להסתדר?
אינך זקוק לשוטר כדי שיהיה בסדר. אינך זקוק לשוטר כדי להיות בסדר. בלי שומר ובלי שוטר אתה יכול להיות הטוב ביותר. העיקר שאתה מאושר, כתבה ריקי זקן. ולא חשוב אם אתה מירושלים או מתל אביב, העיקר שאתה חביב. ולא חשוב ממקסיקו או אקו, לונדון או נפאל, ולא חשוב בכלל למה ואיך כשאתה מחייך. זה לא חשוב אם אתה מדבר עברית או סינית, אתה אומר והגוף שלך אומר יותר. זה לא חשוב אם אתה גדל על הר, עיר, מדבר, כפר, העיקר שאתה מאושר. פרח רגיש, כתבה ריקי זקן. בגינה סוענת צמח פרח רגיש מדי. כולם צומחים פרה, רק הוא לא אחד מאלה. הוא פרח רגיש בגינה סוענת. עוברים ודורכים וחולפים ואומרים ושרים ועפים. פנו דרך לזקן, פנו דרך לתינוק, למסלול האופניים, פנו דרך להולכים על שניים. לא בחר פרח רגיש לצמוח בגינה סוענת. אם יכול היה, בוחר בגינה אחרת, במקום אחר. צמחיית בר היה צומח שר ומאושר, אבל הפרח לא בחר. בין פרחי פרא בגן צמח פרח סגור וביישן. אל תהסס, גש אליו אתה, כן אתה בעצמך, והוא עלי כותרת יפתח לכבודך. לנקות את הרגע אם היה אפשר, כתבה ריקי זקן. אם היה אפשר לנקות את הרגע למען המחר, אם היה אפשר לשכוח כל דבר, אם היה אפשר לאהוב בלי להתאמץ, בלי לאמץ אף שריר, אם תוכל לשיר. אם היית שר על הגשם, על השמש ועל כל השאר, בלי לחשוב על המחר.
אם היית מצליח להדליק ולחבות כל דבר. אם תוכל להבין לליבו של עץ מחט ועץ מאכל, להתבלבל בלי לומר חבל. אם היה אפשר ללכת לאיבוד ולחזור על הגלגל, אם היה אפשר להסתובב בלי לעצור בכלל, אם היה אפשר למחוק את העבר למען המחר, אם תוכל אל תהסס, בחר תמיד להתפייס, לנקות את הרגע אפשר למען המחר. מילה מהלב, כתבה ריקי זקן. מילה טובה, מילה נכונה, בתוך הלב תמיד מוכנה. מילת ברכה, מלב אחר, אל הלב שלך. בעלה אפלה, מילה, ובלב נחלה. מילה, מלב הלב, יוצאת ובאה, להתקרב. מילה טובה, מילה נכונה, בתוך הלב תמיד מוכנה.